אז מה שקרה זה שפתאום נתניהו החליט שהוא רוצה למנות את האיש הזה להיות ראש שב"כ. נתניהו הוסיף דרך אגב שהוא הולך עד הסוף. עכשיו, אני כבר ברגע הזה שאלתי את עצמי עד איזה סוף נתניהו הולך. מי זה הסוף? קח אותי לסוף רגע. אני פשוט חוסך לנו כמה שבועות של דיונים עקרים סביב זיני. המינוי של זיני ייתקל במחסום משפטי. עכשיו, ברור לכל בר דעת במדינה בשלב הזה, שכדי לפרוץ את המחסום המשפטי הזה, בין אם זה היועצת המשפטית לממשלה, ובין אם זה בג"ץ, אתה תילחם בזה, אדון נתניהו? אתה תבוא ותדפוק על השולחן, תגיד, לא מעניין אותי, אני החלטתי. או שאתה תבוא ותגיד לנו, תראו חברים, ניסיתי, באמת רציתי, אבל לצערי יש רודנות של בג"ץ של הפרקליטות שאני לא יודע מי. השאלה נשאלת, האם דוד זיני ימונה לראש שב"כ הבא, או שמינוי סוכל בדרך, ומי תכנן את כל הסיכול הזה מראש? האם זה בג"ץ, האם יש לבג"ץ שותפים כאלה ואחרים במערכת הפוליטית? ירן פחר. דוקטור ירן פחר. גילית כבר את הכל. לא נורא. לא נורא. מה המצב? ספרנו על משחקי הכס. משחקי הכס. בפרק הראשון של משחקי הכס, יש דמות שהוא בעצם לורד טירת ווינטרפול. דרך אגב, לא סיימתי לראות את הסדרה, נדרתי נדר באיזשהו שלב, לאור הגסות והברבריות הבלתי אפשרית של הסדרה, נעצתי את החרב שלי בשלג ונדרתי לא לראות את הפרקים האחרונים, אבל את הפרק הראשון כן ראיתי, וזה היה מזעזע מספיק, כי אדוארד נורטון, סטארק בסדרה, המלך של הצפון, מוזמן על ידי המלך של משחקי הכס, מלך המרכז, לאיזשהו, קיבל איזו הצעה מאוד מאוד מכובדת, הוא כדמות מאוד אצילית וממלכתית, משתף פעולה, ובסוף אותו פרק הוא מוצא להורג באכזריות יחד עם כל בני משפחתו. כל היה מוכן מראש, המערב היה מוכן מראש, למעשה אף אחד לא באמת, לא באמת הייתה לו שום ברירה, כי ברגע שהמלך הופיע אצלו בדלת האחורית, הוא יכל או להגיד לא תודה, ולמצוא את מותו באכזריות, או כמו שראינו בפועל, להגיד בשמחה רבה, לכבוד יהיה לי, כמו שהוא עשה, ולקבל את אותו גורל אכזרי. זה לצערי מה שקרה עם זיני, וזה מה שקורה עם עוד אנשים. זיני שימש, ככה אני מעריך, כספין, מבית היוצר של נתניהו. ונגיד מראש, יש דרך לבדוק את התיאוריה שאתה מציג עכשיו. דרך אגב, זה לא תיאוריה. פשוט אנחנו עכשיו בסוף מאי, פשוט לחכות ליולי ולראות מה קורה. יש עכשיו רימון עשן תורן שמסתיר את מה שקורה במציאות, קוראים לו זיני. בשבוע שעבר היה משהו אחר, ספין אחר, כל המדינה עכשיו תתעסק בזיני, כולם יצייצו סביבו, ראוי, לא ראוי. יגלו שיש לו 11 ילדים פתאום. אני פשוט חוזר למשפט שאמר נתניהו, לפני אתמול זה היה, או שלשום, הוא אמר, אני החלטתי, זה היה נשמע מאוד משכנע, אני החלטתי, אני רוצה למנות את זיני, שהוא ראוי בעיניי, והוא גם הזהיר אותי לפני המלחמה, או הזהיר ואני רואה בדיעבד את דבריו, ואני מוצא אותם מאוד נכונים וראויים, הוא מסוג האנשים שיכול להגן עלינו מהמלחמה הבאה, מהשביעי לעשירי הבא, להיות ראש השב"כ. דרך אגב, בסוגריים, זה נורא מעניין, אבל נתניהו כשהוא ראיין את זיני, זה אותו זיני דרך אגב, הוא לא התחלף בינתיים, הוא עשה משהו אחר. כשהוא ראיין אותו לפני כמה שנים. לתפקיד מזכיר צבאי, הוא קיבל בסוף למרות... רגע, הוא הדליף על... יצא הדלפה, אנחנו לא יודעים, אוקיי, לא הוא הדליף. מישהו הדליף, שנתניהו חשב עליו שהוא משיחי. זאת אומרת, הוא לא היה ראוי להיות מזכיר צבאי, במקום זה הוא בחר את גופמן. על הכיף. אחלה בן אדם, אין קשר לשיחה שלנו, נדבר עליו בהזדמנות על גופמן, וזיני בעצם לא קיבל את התפקיד היוקרתי להיות מזכיר צבאי, נתניהו אז לא חשב שהוא מספיק טוב, פתאום נתניהו, בבת אחת משהו קרה לנתניהו, הוא קיבל איזה הערה, והוא החליט שזה האיש להיות ראש השב"כ, דרך אגב, אנחנו בעד, עם ישראל בעד. אנחנו חותמים בשתי ידיים. זיני הוא איש נפלא, אני גילוי נאות, לא חשוב, אני מכיר את זיני הרבה שנים, בן אדם מדהים, ערכי, מקצועי, צדיק, תותח, התברר שהוא גם הצבא חשב ככה, כי הוא היה אלוף, זאת אומרת עד לפני כמה רגעים, ואומנם לא אלוף בסדרת הפיקוד המבצעית המיועדת לגדולות, לא נתנו לו פיקוד, קיבל את המערך האימונים של צה"ל, אבל נגיד בלוט, קיבל תפקיד ראשון. בסדר, עזוב את בלוט. לא, אני אומר סתם. כן, בלוט זה משהו מיוחד. לעלות מתת אלוף לאלוף, ולקבל ישר את התפקיד הכי חשוב מבין כל האלופים, אולי חוץ מראש אמ"ן. אני לא יודע, אין לי דעה על בלוט. אני מדבר, אני אומר, בן אדם שמקבל פעם ראשונה שהוא אלוף, את התפקיד הכי מרכזי, את האלופים הכי הרבה אוגדות מתחתיו, זה... בסדר, תראה, דברים קורים בצבא, בצבא קורים דברים, אנשים עולים, אנשים עולים, זה קורה. אני נפגשתי עם בלוט, התרשמתי מאוד, בלוט הוא איש רציני ומרשים, אני מאוד מעריך אותו, ואני יודע שיש עליו סביבו פולמוס, וזה, אני לא שותף לפולמוס הזה, יש לי דעה על בלוט, אבל אני שם רגע את בלוט בצד. זיני הוא איש אמונה. אגב, אני מעריך שזה מה שגרם לסיכול שלו.
בד בבד עם זה שהוא איש מקצוע ברמה מאוד גבוהה, עד כדי כך שבצבא אומרים שהוא פדנט בלתי אפשרי. זאת אומרת, זה הסיבה ששמו אותו על מערך האימונים, לפחות ברמה המקצועית, הוא יורד לפרטי פרטים. הוא היה אחראי על המינהל, נקרא לזה אופפורס, איך קוראים לזה, הפיקוד האימונים מהצד השני, של הצד המתאמן, גם בקפריסין ובתרגילים גדולים, והוא הוכיח ירידה אינסופית לפרטים, ונדנד לכולם, וסגר פרטים בצורה מאוד מאוד מרשימה, ויחד עם זאת, הוא איש מאמין מאוד, תלמיד חכם, בקנה מידה אדיר, זכיתי, לשבתי איתו כמה פעמים, ממש אדם... עזוב תלמיד חכם. לא, זה חשוב, הוא איש מאמין. הלב שלו במקום הנכון? מה זה לב? הוא צדיק, כמו שצדיקים, הוא כמו דוד המלך, בסדר? כמו וינטר דרך אגב, אותו טיפוס, זה אותו טיפוס. אז מה שקרה, זה שפתאום נתניהו החליט, שהוא רוצה למנות את האיש הזה להיות ראש שב"כ. כפיים, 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 זה החזיק שבריר שנייה, כי נתניהו הוסיף דרך אגב, שהוא הולך עד הסוף. עכשיו, אני כבר ברגע הזה שאלתי את עצמי, ואני שואל אותך, עד איזה סוף נתניהו הולך? כשהוא מצהיר ודופק על השולחן, אומר, עד הסוף אנחנו נלך הפעם. לאיזה סוף הוא מתכוון? למה הוא אומר הפעם? מה, יש לי נתניהו היסטוריה של... אני אמרתי הפעם, אולי הוא אמר הפעם, אבל הכוונה הייתה, למה הוא אמר עד הסוף? כי לכולם ברור שיש מי שינסה להתנגד. מי זה הסוף? קח אותי לסוף רגע. אני פשוט חוסך לנו כמה שבועות של דיונים עקרים סביב זיני. בוא נדבר רגע על הסוף. מה יש בסוף? זה שהוא לא ממונה. רגע, אבל למה? איפה נמצא המכשול שנתניהו? אז או שהמשי תגיד משהו, או שוועדת גרוניס תמצא את זה פגם בתואר המידות. נקרא לזה המכשול המשפטי. תמצא שהנכד שלו, אם יש לו נכד, יש לו בטח נכד, הנכד שלו נסע פעם באיזה טרקטורון, כמו עם אוקיי, אז בוא נגיד דבר כזה, המחסום המשפטי. נכון, זה הבעיה, הוא מגוון. או שפתאום הוא נטע זיתים מאחורי הבית. בסדר, זה גם המוסרי משפטי. עכשיו תראה. אולי ימצאו לו פרגולה. אולי ימצאו, אולי יבנו, יכולים לבנות לו פרגולה ולעדכן אותו שיש לו. אבל בוא נדבר על זה רגע ממעוף הציפור. זיני, המינוי של זיני ייתקל במחסום משפטי. עכשיו, ברור לכל בר דעת במדינה בשלב הזה, שכדי לפרוץ את המחסום המשפטי הזה, בין אם זה היועצת המשפטית לממשלה, ובין אם זה בג"ץ, מי שבאמת, אתה יודע, נמצא מעל כולנו ונותן לנו תחושה. לא בג"ץ, ברק ארז, לא חשוב, בסדר. עמית. נציגי בג"ץ. נציגי אלוהים עליה. כי סולברג הוא לא איתם על 100%. אז בג"ץ ישים וטו, והוא ימצא, ותאמין לי שמה שנקרא שערי סבירויות, נימוקים משפטיים ומוסריים לא ננעלו. הם ימצאו, והאנשים האלה, אני לא דואג להם. הם ישבו ביחד, הם מספיק חכמים בשביל למצוא איזה נימוק, והם יכתבו שזיני, אולי יכול להיות דרך אגב אדם ראוי, אבל ההליך שבו זה בוצע, הוא לא היה כך וכך, נגמר הסיפור. ואז נשאלת השאלה, ואני חוזר פה אלינו, לקרקע ולהצהרה הזאת של נתניהו, מהרגע הראשון, אתה תילחם בזה אדון נתניהו, אתה תבוא ותדפוק על השולחן, תגיד, לא מעניין אותי, אני החלטתי, אני נאבק, אני מפצח את העניין המשפטי, ואני החלטתי שהאיש הזה יהיה ראש השב"כ. ממנה אותו. האם אתה תסתכן חס וחלילה? מביא להצבעה בממשלה. עזוב במה זה. או שאתה תבוא ותגיד לנו, תראו חברים, ניסיתי, באמת רציתי, אבל לצערי יש רודנות של בג"ץ של הפרקליטות שאני לא יודע מי, ואתם, ואז יגידו הליכודניקים, הם מתורגלים בזה, כן? הם יגידו את המשפט הבא, אני יכול פשוט לראות את זה בעיני רוחי, מול העיניים אני רואה את זה, הם יגידו, מה, באמצע מלחמה אתם בימין המשיחי ההזוי באמת רוצים שראש הממשלה יסתכן במשבר חוקתי? בשביל זיני? מה יש לכם? אתם אף פעם לא מרוצים, הוא מינה אותו. עכשיו, אם אני צודק, בוא נגיד ככה, צודק לא צודק, שתי אופציות. אם אני צודק, אז רגע, אז בוא נחזור רגע לראש הממשלה. אז למה הוא התכוון? לא נותר לי אלא לקבוע, לא בצער, כי אני טוען את זה הרבה זמן, שהבן אדם עשה ספין על חשבון בן אדם אחר, שהקדיש את כל החיים הבוגרים שלו לשרת את עם ישראל, והיה במקומות, בחוד החנית של המדינה, וסיכן את חייו בשבילנו. גם בשביל אוקטובר, היה בשטח באמת, לא ניהל בסדר, אבל עוד הרבה שנים לפני זה. לא, אני אומר. וגם זרק לכלבים, אלוף, בסגנון מה שעשו במשחקי הכס, כאילו בשנייה, זרק הכלבים אלוף, שלכל עם ישראל הייתה תועלת אדירה ממנו, אפילו בתפקידו האחרון, בתור שנשמע לנו קצת אפור שם עם האימונים, אנשים שאני דיברתי איתם בצבא, מעריצים אותו, אומרים כמה טוב הוא עושה לאימונים לא שלי ושלך, לאימונים של חיילי ישראל, של הילדים של כל מי שצופה בנו עכשיו, אז מסכלים אותו, לצבא, כבר אני אומר לך מניסיון עבר, הוא לא יוכל לחזור.
זהו, זה הקטע הכי הוא לא יוכל לחזור. לא, כי בשיחה המקדימה שלנו אמרת שבעצם יש פה משהו כפול. אני מאמין שכן. נתניהו רוצה למנות אותו כדי לזכות בנקודות שהוא ניסה, והוא התאמץ. קיבל מחיאות כפיים מכולם. והוא באמת לא הביא את שרביט, הוא רצה בהתחלה להביא את אלי שרביט, הוא לא רצה להביא את זיני. הוא בהתחלה להביא מישהו, יש משהו פגום הוא בהתחלה להביא מישהו שהוא סוג של קפלניסט כזה, שוב אני לא זה, תסתכלו אלי שרביט, אלוף, חיל הים, זה הוא אפילו השתתף בהפגנות של קפלן. כן, כאילו אני בסדר. הוא רצה זה, בסוף הדבר הזה ירד מהפרק, והוא הביא את זיני, שזה כאילו יותר טוב. הוא שם על השולחן חבית חומר נפץ. לא, יש וינטר, ויש וינטר, לא אשכנזי. זה כאילו, אתה אמרת. נכון, יפה. אלג'יראי, האבא שלו, ראש ישיבה, הרב של הר המור, זה כאילו, כולם אמורים להיות מרוצים, אבל אתה בא ואומר, הוא בעצם לא רוצה למנות את זיני, הוא רוצה, שנייה, לא, המציאות תוכיח, הוא בא לסכל את זיני ולהוציא אותו מהצבא, להדיח אותו מהצבא, יש ראש אחד, תראה. זאת אומרת, נתניהו פה אתה טוען, הוא חלק מקנוניה להדיח את זיני מהצבא, זה מה שאתה אומר. אני תכף אצלול לתוך הרביט הול, לתוך הפנימה, לתוך מאורת הארנב, אבל לפני זה אני רק רוצה להגיד משפט אחד. זיני לא יחזור לצבא, זה כבר נאמר באיזשהו מקום. עכשיו, לא, בהתחלה הוא הודח. הוא הודח, ואז מקורביו ואז גילו שהוא היה בסדר, זאת אומרת, הוא מיד רץ לרמטכ"ל ואמר. ואז גילו שהעובדות, על סמך אותן עובדות, הוא הודח, לא התקיימו. הדובר צה"ל שינה את גרסתו, בהתחלה הוא אמר הוא הודח, ואחר כך הוא הודח מסיבות אחרות. ואז התברר שהוא דווקא עמד בנהלים, הוא היה בסדר, הוא רץ לרמטכ"ל, והוא אמר לרמטכ"ל, תשמע, רמטכ"ל, פנה אליי ראש הממשלה, יש איזה שמגע, אני מדווח לך, ולא רק זה, אני גם מעדיף שלא בשלב הזה, הוא אמר את זה. הוא לא רצה את כל המהלך הזה על הראש שלו, הוא הבין לאן זה כנראה מתפתח. ואז הבינו את זה, פרסמו את זה, אז הצבא הבין שזה עדיין קצת מוקדם מדי, אז הוא אמר, לא, הוא לא הודח, הוא סוכם איתו לצאת לאיזה, לא יודע מה, לקירור, כמו שסיכמו עם וינטר לצאת לקירור. הבן אדם נמצא בחוץ, לצבא הוא לא חוזר, אני כבר אומר לך, אין לו לאן לחזור, ואיבדנו קצין נהדר. עכשיו, לגבי התיאוריה הזאת. דרך אגב, הקצין, כמה היה בפורמטקל? אמרו בפורמטקל ענף דתי, אז עכשיו יש את זיני, זה לא יודע אם הוא בפורמטקל, אבל הוא אלוף. כן, בפורמטקל. אוקיי, ויש לנו את בלוט. בלוט, לא, אז נשאר רק בלוט. כן, עכשיו... לא, זה יפה, איך הם... אני לא נותן ציונים פה לאנשים, אבל זה מאוד בולט בעניין האמוני שלו, ולכן אני אומר, עכשיו אנחנו רגע נדבר על התיאוריה הזאת, יש חלוקה היום שהיא חלוקה מטעה ומתעתעת, והיא תשמע לצופים שלנו ולמאזינים שלנו מוזרה. אבל שנייה רגע, לכו איתי, אתם יכולים לקרוא לזה תיאוריה, ומה שחשוב בתיאוריות זה שהן מונחות על השולחן, ואולי בתודעה שלנו, ואולי אפילו בחלק האחורי של המוח, ולאט לאט אנחנו צוברים... לא, אבל אפשר לקבל על עדויות מהמציאות לאישוש או להפרחה. נכון, זה נקרא התנוצצויות, פתאום דברים מתנוצצים, ואתה פתאום אומר, רגע, יש בזה היגיון, האם זה מסתדר לי? איך ייתכן שהצבא שהכריע 5 מלחמות במאה ה-20 תקוע היום במעגל אינסופי של סבבים מול חמאס? המערב ידע בעבר איך להגיע להכרעות אמיתיות, איך לסיים מלחמות, ולא רק איך לנהל אותם. בשני מפגשי זום מיוחדים, ב10 וב17 ביוני, בשעה 8:30, אני אחשוף את סודות ההכרעה המערביים שנשכחו, ואיך אנחנו יכולים לגלות אותם מחדש. הרשמה חינמית בלינק שבתיאור הפרק, אל תפספסו. אני טוען שרב המשותף בין צה"ל וצמרת צה"ל, אני מדבר עכשיו על המטכ"ל, צמרת מערכת הביטחון וביבי הרבה יותר ממה שכל הזמן מספרים לנו. אגב, גם מערכת המשפט. נשים את מערכת המשפט רגע בצד, זה מתאים לשיחה אחרת. אני לא חושב שהדברים הם כמו שמתארים לנו, שביבי נלחם נגד מערכת המשפט, ומערכת המשפט צונאת את ביבי. זה בכלל לא כך. אני חושב משהו אחר. אני חושב שיש פה באמת חלוקה בין רצון עממי מאוד גדול, לבין איזו אליטה שהיא שולטת בו, והיא מנסה לשלוט בדברים עד איפה שהיא אדם מגעת. עכשיו, אנשים כמו וינטר וכמו זיני, הם מאיימים ומסכנים את השליטה שלה. כי הם מביאים איתם תפיסת עולם שהיא באמת האיום עליהם של אמונה באלוהים, בעם ישראל, בייעוד שלו, ובכל מיני דברים שצריכים לעשות כתוצאה מההבנות האלה. ולכן הם מסוכלים שיטתית, כשכל אחד מהם מוצאים לו את החליפה המיוחדת כדי לסכל אותו. עכשיו, אחד הדברים שאני יכול להגיד כדי לתמוך בתיאוריה הזאת, במהלך המלחמה היה לנו את הרצי הלוי. והרצי הלוי הוביל באמת את המלחמה הגרועה ביותר שידעה האנושות בעזה. המון קורבנות, מאות הרוגים בעזה, רק בצפון הרצועה 400 איש נהרגו לנו
במלחמה שלא הובילה לכלום, שיטת הפשיטות, דיברנו על זה כאן, ואנשים דיברו על זה בחוץ, חזי נחמה בפורום המפקדים ואחרים. לאחרונה, דרך אגב, חבר הכנסת המאוד מאוד אמיץ, עמית הלוי. שהודח מוועדת חוץ וביטחון. נכון, וצריך להגיד משהו על הדבר הזה. עמית הלוי הודח בגלל שהוא לא הסכים להצביע ביחד עם האופוזיציה, מהלך מאוד אמיץ ונדיר. הוא הצביע יחד עם האופוזיציה. נכון, הוא לא הסכים להצביע בעד, להמשיך את רצף צווי 8 שהממשלה דרשה לטובת המבצע הזה, שנדבר עליו תכף, מרכבות איך קראת לזה? אשליות גדעון. אשליות גדעון, תכף נדבר על זה. הוא לא הסכים, הוא נמנע, ולכן הממשלה ושר הביטחון זעם עליו, השווה אותו בנאום בתוך הסיעה ליאיר גולן, שנחשב היום האויב האולטימטיבי של כולנו, והוא אמר, כמו יאיר גולן, דין אחד ליאיר גולן ולעמית הלוי, הם שניהם נלחמים עכשיו בנו, במאמץ המלחמתי, זה דבר מאוד מאוד חמור, כי בסך הכל מה עמית הלוי אמר? עמית הלוי לא אמר שאנחנו נהנים לרצוח ילדים בשביל הכיף, הוא אמר שהמבצע הנוכחי, כמו שהוא מבין אותו, והוא מבין אותו כי הוא חשוף לכל הפרטים, דיברנו על זה בארוכות, והוא קיים איזשהו אירוע בכנסת סביב העניין הזה, כדי לעדכן אנשים בזה, זה מבצע שהוא more of the same ממה שכבר ראינו לאורך המלחמה, ושבשום פנים ואופן הוא לא יוביל להכרעה ולניצחון, בטח לא זה שהצופים שלנו והמאזינים שלנו רוצים ומבקשים, אלא זה עוד מאותו דבר, גם הסיפור ההומניטרי, זה בעצם לא מה שאנשים חושבים, גם שם ממשיכים לקיים את החמאס, וגם שם אין הכרעה, דרך אגב, גם ברגעים אלו. הטנקים שלנו עומדים מחוץ לאזורים שבהם חמאס נמצא, ולא אמרת לי שאחד האוגדונרים? לא אוגדונר, קצין... לא, אמרת שאחד קצין זוטר יחסית. אתה מדבר על הציטוט שלי של מישהו מ-98? מישהו מ-98? לא, הוא לא אוגדונר. לא אוגדונר. היה מגד שאמר לו, הוא קצין לא משנה, באיפשהו באוגדה 98, והוא אמר שהיה בעיה בגדוד לגייס את האנשים למלחמה, ואז המגד אמר... לא למלחמה, לאשליות גדעון. אשליות גדעון, ואז המגד אמר להם, אל תדאגו, הפעם נכנסים עד הסוף. אנשים הגיעו, והוא אומר, אנחנו לא עושים כלום. מכינים קפה טוב? עכשיו, כל מה שאני אומר הוא, שיש פה חלוקה אחרת. החלוקה היא בין הגוורדיה הזאת, האליטה, נקרא לזה החילונית, הלבנה, האשכנזית. חשוב המילה חילונית פה. הציונות החילונית, היא רוצה לשלוט במדינה, והיא מפחדת פחד מוות מהמשיחיות הזאת, שהיא בעצם אמונה. אמונה ביהדות, אמונה בקדוש ברוך הוא, והיא סט שלם של ערכים. הדבר הזה הוא באמת החלוקה הפנימית שמתבצעת כאן. עכשיו, דרך אגב, אפרופו השבוע של יום ירושלים ויום העצמאות, זה ההבדל בין יום העצמאות ליום ירושלים. זאת אומרת, למה יום העצמאות כולם חוגגים אותו, ויום ירושלים רק הציונות הדתית חוגגת אותו? מה יש שם שפספסנו? ירושלים היא לא עוד כיבוש. כל המלחמה הזאת נקראת, לפחות אצלנו זה נקרא חרבות ברזל, שם סתמי לחלוטין. שם שאין לו שום משמעות, יכלו באותה מידה לקרוא לזה מזלגות פלסטיק. כאילו, אני דרך אגב התנגדתי, רציתי שם אחר, רציתי הקפות שניות, משהו שמתכתב עם שמחת תורה, בסדר. אבל האויב קורא לזה בשם אחר. גם מרכבות גדעון זה שם בעייתי, אם קוראים לכל המלחמה מלחמת מרכבות גדעון. א', לגדעון לא היה מרכבות. לא היו מרכבות. לפלישתים היו מרכבות. אמרתי את זה למישהו. ולאף אחד מהמלכים הישראלים לא היה מרכבות, עד תקופת אחאב, שהוא היה מלך מתבולל שנשוי לגויה, שזה גם לא בדיוק. כל אומנות חרשות הברזל הייתה פלישתית. זה היה במישור. אנחנו היינו מפגרים מבחינה טכנולוגית. לכן היינו בהר. שבט יהודה עלה להר, כי למטה היו הפלישתים, והם היו להם מרכבות, הם היו במישור. אבל לקרוא למבצע מרכבות גדעון, זה מאוד מתאים, כי לגדעון לא היו מרכבות. לא, זה מאוד מתאים גם לבורות. למבצע הזה. לבורות. כן, לא, בורות מלא, אבל כאילו יכול להיות שדווקא מישהו חכם. אני אומר, מבצע אין. כאילו מרכבות... רגע, חכם יכול להיות בור. יכול להיות. אבל לא, היה אני לא טוען שהוא מפגר. זה מתכתב עם חרב גדעון. היה פעם סרט מיתי על המוסד הישראלי והחיסולים שהוא עשה לכל הרוצחים של מינכן. חרב גדעון בסדר. חרב גדעון. יש כתוב חרב להשם ולגדעון, זה מופיע, זה פסוק, מפורש. אבל מרכבות גדעון אין, גם לא תמצא. חוץ מבפקודה הזאת. עכשיו אני רוצה רגע שנייה לחזור. אז בקיצור ממסמסים אותנו, מספרים לנו פה סיפורים, ובסוף דואגים שהאנשים האלה יסוכלו ויתרחקו ממוקדי ההשפעה והשליטה. זו החלוקה האמיתית, ותראה מה ההוכחה, שבאז הרצי הלוי ביצע את הדבר הזה, וכל הזמן הממשלה וביבי רמזו לנו שזה לא לרוחם. ובמידה רבה סיפרו לנו סיפור, אמרו לנו, תראו, הרצי, אני לא שולט בו, מה אני אעשה? אני לא יכול, הגנרלים האלה מורדים. עכשיו דרך אגב, כשזה היה בצפון זה היה מושלם. מבצע הביפרים, הסיכולים המיוחדים בצפון בלבנון, כל מה שקרה שם, עבד יפה מאוד. ביבי אומר, בוודאי, עשינו משהו נהדר. ושם זה עבד חלק מאוד, הקשר הזה בין המורדים בצבא לבין הממשלה. רק בעזה זה לא עובד. שם יש בעיה, שם הם לא מוכנים להקשיב לו. מקו מסוים דרומה, לא מוכנים להקשיב לו. זאת אומרת, הם יודעים לשתף פעולה יפה.
העניין הוא פה שמשחקים איתנו משחקים, ובינתיים הם מסכלים את כל הניסיונות של עם ישראל, ושל המנהיגים הראויים ביותר מבתוכו, להוביל את המלחמה הזאת לאן שהיא חייבת להגיע. עכשיו, המלחמה הזאת בעצמה יש לה מה להגיד. המלחמה עצמה יש לה מה להגיד. אני התחלתי להגיד ולא סיימתי שהשם של המלחמה, אצל הערבים, זה מבול אל-אקצה. זאת אומרת, מבול ירושלים. הם לא קוראים לו חרבות ברזל. הם קוראים לו ירושלים. אנחנו חוברים למקורות. לא, הם מבינים על מה המלחמה פה. עכשיו, כשאתה אומר, ככה אני מבין את מה שצהל עושה. צהל מנסה להימנע ממילה אחת שמפרידה בינינו לבינו. בין העם לבינו ולבין הגוורדיה הזאת. והמילה הזאת היא כיבוש. המילה כיבוש תומנת בחובה את כל מה שהוא רע, שלילי, תמה, בלתי אפשר לעלות על הדעת. דרך אגב, העיקר שהאמריקאים יכבשו ולא אנחנו. אם האמריקאים יכבשו ירצו להחכים בפורטו ריקו. אצל האמריקאים זה עניין צבאי. פה זה עניין משיחי. לא, אני אומר, אנחנו, שימו לב, בכל המדינות מה שקורה זה שהאמריקאים נכנסים, כובשים איזשהו שטח ונותנים את זה לאיזשהו פרוקסי של האמריקאים. נגיד וייטנאם, מלחמת וייטנאם, כבשו את הדרום, נתנו את זה לממשלת הדרום, ואז שהם הסתלקו, אז ממשלת הדרום נפלה תוך רגע. פה, ישראל כובשת עבור ארצות הברית, זה מעולם, רגע, זה מעולם לא קרה, שממשלה כלשהי שהיא לא ארצות הברית, נתנה שטח לארצות הברית. אף מדינה בעולם לא עושה דבר כזה. לא, חוץ מארצות הברית. ארצות הברית יודעת לכבוש שטחים, ולתת את זה, להקים דמוקרטיות כאלה. כן, אבל היא שולטת בדרכים אחרות. היא שולטת בלי לשים שם חיילים על הקרקע. תראה, פה יש עניין אחר, צריך להבין רגע. סטלין כבש נגיד את כל האזור את כל גרמניה, כן. ואז אמר, אני לא זז מהאלבה, אני מקים פה דמוקרטיה סוציאליסטית אמיתית. 40 שנה חפרו לנו, באמת, טובי מעצבי ומהנדסי התודעה, על העניין הזה של כיבוש. זה הפך להיות מילה שמייצגת כל כך רע, תכלית הרוע והטומאה, עד כדי כך שגם את הביטוי הצבאי כיבוש, כי בסוף זה גם שיטת לחימה, זה לא רק מילה שיש לה קונוטציות פוליטיות ואידיאולוגיות, זה גם מילה שיש לה משמעות, זה כמו להגיד התקפה. כיבוש זה החזקת שטח, בסדר? אפשר לקרוא לזה באותה מידה החזקת שטח. שללו אותה, ואז צה"ל מנסה במשך יותר משנה וחצי, להילחם בחמאס, או בהצצות של הפירות הבאושים, הטרוריסטים, שמופיעים על פני השטח, מבלי לאחוז בשטח. זה מלחמה שמעולם לא נוסתה כדוגמתה, ואין לה שום סיכוי להצליח. אני כאילו קוצץ בעדיקות עלים סוררים, ומתעלם מהעובדה שהעץ הזה רקוב מהשורש עמוק עמוק לתוך האדמה. זו האדמה, זו עזה. כל מילואימניק שהיה שם יודע על מה מדובר. זו מלחמת תרבות, זה האמת. בוא ניתן דוגמה אחת. כל הקלפים האלה שפורסים בלשכת שר הביטחון, כל הקלפים של הבכירים וזה, הרגו את כולם. כן. נשארו 3, הדובר, בסדר. הדובר דרך אגב בחור חריף. הדובר ואיזה מח"ט. זהו, כולם מתו, הארגון עדיין מתפקד. הארגון עדיין מתפקד. לא, וזה מוכיח את הסיפור הזה של החיסולים הממוקדים, שאהרון ברק הרשה לנו. מה היה המסר הראשון של ממשלת ישראל, אני לא יודע אם אתה יודע, הקמפיין הראשון של ממשלת ישראל אחרי 7/10. מה היא אמרה? היא אמרה בעולם איזה סיסמה, והסיסמה הזאת התקבעה. והיא לא הייתה מקרית, ואני התנגדתי עליה בתוקף. הם אמרו, חמאס זה דאעש. במבט ראשון, סבבה, חמאס זה דאעש. זה כמו להגיד, היטלר זה גרגמל. הם רעים מולה. לא, הם מאוד מאוד דייקו פה, ולכן אני התנגדתי בתוקף. זה לא ממשלת ישראל, זה אלה קינן. לא. אולי אלה קינן הביאה את הרעיון. משרד החוץ, דובר משרד ראש הממשלה, בדפים הרשמיים לקחו את זה והפיצו את זה, זה הקמפיין של משרד, אני יכול להראות לך את זה. למה זה חשוב? כי הם באו להגיד דבר כזה. מה זה דאעש? דאעש זה איזו תופעה חיצונית. היא התפשטה פתאום על המזרח התיכון ורצתה להקים איזו חליפות. היא קיצונית. הסירו אותה ואותו דבר בעזה. יש עזה היא אותנטית. שם יש כל מיני אנשים נחמדים, חיים את חייהם. השתלטו עליהם, חיצונית. מין דאעשים כאלה. אנחנו נעשה מלחמה ונסיר את הגידול. אנחנו ניכנס עם איזמל וסקלפל, ואנחנו נוריד משם, נפגע בטרוריסטים שנמצאים בבתים, וככה מכניסים לבית אחרי בית חיילים שלנו, כדי לחפש מה יש בבתים. כשאתה נכנס לבית אתה מוצא קלצ'ניקוב, ואתה עובר בית לשני אתה מוצא RPG. בבית השלישי יש פיר, בהתחלה אתה מרגיש בר מזל, אבל אז אתה מגלה שזה הכל זה לא גידול. כל עזה היא גידול. אין שם כלום. דרך אגב, 80% מהישראלים בעד טרנספר. מבינים? כי הם במילואים. דרך אגב, 20% מהישראלים הם ערבים. זאת אומרת, כמעט 100% מהאוכלוסייה היהודית. חוץ מההזיות הבאמת קיצוניות, לא, אבל ממש, 100%.
בטרנספר. כי הם מבינים את מה זה נורא פשוט להבין. דרך אגב, גם הקיבוצניקים שגרו על הגדר, והיו עסוקים כל החיים שלהם בלנסות להיטיב את מצבם של העזתים, הם אלה שחטפו ראשונים את הגרזן. אז הם התעוררו, הם הקיצו. יש כאלה שלא, אז אין לי מה לעשות איתם. כל מיני בלונים סגולים כאלה באמת, כאילו, אין מה לעשות. אבל רוב העם מבין, לכן גם הרעיון הפלסטיני, מדברים על זה, אטילה. שהוא לא חשוד באיזה ימניות. הוא אמר, הרעיון הפלסטיני מת, אנשים כאלה. מבינים שזה נגמר. אבל מי שלא מוכן להכיר בזה, ולא מוכן לעשות פה מלחמה כמו שצריך, ולכן גם ברגעים אלו, המלחמה הזאת היא מלחמת שולל, אנחנו שולחים את מיטב הבחורים שלנו למלחמה הלא נכונה, זה אמירות קשות, אף אחד לא אומר אותם, וכועסים עליי, כל מיני אנשים טובים, כועסים עליי, אומרים לי, אתה מחליש וזה וזה, אני פה אצלך, זו הפעם, לא יודע, מה יותר מ10 פעמים כבר נפגשנו, מתחילת המלחמה, אפשר מהר להריץ את התמונות שלי, איך אני משתנה. גם לפני המלחמה אפשר. עוד לפני, ולראות איך כל פעם אני משתנה. בהתחלה אני מזהיר, אני אומר, תהיה מלחמה. אחר כך רואים אותי פה במדים, ואני אומר, תשמע, נלחמנו, לא הקשיבו לנו, אבל יהיה בסדר. כי אני ברור לי, בשביעי לעשירי, בשמיני לעשירי, שאנחנו נתעשת. שנייה, השתנה המון בדעת הקהל. כן, אבל זה שההנהגה שלנו עדיין לא הולכת עם דעת הקהל, זה כבר סיפור אחר. לא, ברור. אני לא חושב שהמאמצים האלה הם לשווא, אנחנו מדברים עם דעת הקהל, אנחנו לא מדברים עם מי שמעצב אותה. אנחנו מדברים עכשיו למאזינים ולצופים, לאנשים שמקשיבים. אבל אני אומר, אתה יכול לראות אותי, ואז אתה רואה אותי כאיזה סמל, לא חשוב עכשיו כאילו אני ברמה אישית. אתה רואה אותי עכשיו לאט לאט אני נהיה יותר שפוף. אני מבין שלא, שזה בכלל לא מה שאמור לקרות לא קורה, ואנחנו מבזים זמן, ואנשים נהרגים. עכשיו, הגיע הזמן שנגיד את זה, עמית הלוי אמר את זה, הוא כל כך אמיץ שאני חושב שצריך לתת לו גיבוי, ולהגיד, חבר'ה, המלחמה הזאת הבטיחו לנו שאנחנו ננצח, אנחנו לא הולכים לניצחון מוחלט כמו שמוכרים לנו. אצל נתניהו, הרצון שלו הוא לסגור עסקה. זו הסיבה, דרך אגב, הוא אמר, תחזיקו אותי, בדיוק כמו שהרצי אמר, תחזיקו אותי. מי שרוצה יכול להיכנס לגוגל, לחפש מה הרצי הלוי אמר לאורך כל המלחמה, וגם זמיר אמר את זה ביום שהוא התחיל את מרכבות גדעון, אנחנו נפעיל לחצים צבאיים כדי להביא את החמאס לעסקה. להביא את התנאים, לגרום לתנאים להבשיל, זה כל מה שהצבא עושה. הייתי בשוק דרך אגב, חבר הכנסת אוהד טל היה פה, שכל הלחימה בחודשים האחרונים מאז טראמפ, זה רק כדי שחמאס יאותת לנו. אוקיי, אני מוכן. נכון? אז זה היה. לא, זה לא זה, זה המצב. כרטיס קארט בלאנש מטראמפ. לא מעניין אף אחד. ואנחנו אומרים, לא. אנחנו רק... טראמפ ילך, תקשיב, אני עכשיו מדבר כמו המנהיגים שלנו. טראמפ ילך, יבוא מישהו אחר. איך אמר ביבי בספר שלו? הגויים לא אוהבים שהיהודים מנצחים יותר מדי. זה אמיתי. זה רגע של אמת, זה רגע של אמת צרופה, כמו הרגע הזה בערוץ 14, שינון מגל שאל אותו, וכל הקהל שם היה בהלם, והוא אמר, זה לא ריאלי. זה רגע אחד של התנוצצות של אמת, בתוך השקר הגדול, הוא אומר את האמת, הוא אומר, חבר'ה, אתם מזויים, אתם משיחיים, אני לא רוצה את מה שאתם רוצים. וזה מה שהליכוד מדבר, הליכודניקים האלה בצמרת, לא נדבר על העם. הם מוכרים לנו דבר אחד והם מתכוונים לדבר אחר. מה שהוא באמת רוצה זה עסקה, לסגור דיל, להביא איזה גורם חיצוני, באמת לא מעניין אותו מי, שיקח את עזה, וזהו. אותו דבר יהיה עם איראן. לצערי אני אומר, האמריקאים לא יתקפו את איראן, לא יתקפו את איראן. הם לקחו את הם נוסעים מטוסים חזרה לארצות הברית, הם לא יתקפו, זה לא קשור לנוסעת מטוסים. עוד פעם, זה עושים שרירים, שמו מפציצים אסטרטגיים בדייגו, איך זה נקרא? באי הזה שם. לא משנה, אבל הוציאו את המטוסים חזרה לארצות הברית. אמריקה מפחדת מסין, היא לא תפתח חזית נוספת באיראן, היא לא, נקודה, וזה לא משנה מה טראמפ אומר, ואת זה הבנו עוד לפני והבנו עוד בקדנציה הקודמת שלו. וטראמפ, הדבר היחיד שהוא מביא לנו, וזה המון, זה שהוא כל כך מוקף באנשי אוהבי ישראל למיניהם, כל מיני רפובליקנים ואתה יודע, נוצרים אוונגליסטים, שהוא לא יכול לא לתמוך בישראל, ולכן אם ישראל תעשה, אז הכל יסתדר. עכשיו, כל מה שאני אומר, אני מאמין בו באמונה שלמה, אני לא אומר את זה כי אכפת לי, או אני נגד ביבי, זה לא מעניין אותי, אני אכפת לי רק מהחיילים, אבל אני חושב, שחשוב שהוא יאמר, כי אני שם לב שכל הזמן הימין, so called, מלטף לביבי את הגב, עושה לו נעים. הייתי פעם באיזה הפגנה מול משרד ראש הממשלה של הימין, אמרתי, הנה, מתעוררים. עכשיו, הגעתי לשם, דיברו אחד אחרי השני, אמרו, ראש הממשלה, אנחנו מאחוריך. תראה, ביקורת על ביבי משמאל, באמת לא אכפת לו שאנשים יקפצו ויתאבדו ממגדלים בקפלן. זה לא מזיז לו, כי זה לא האנשים שלו מצביעים לו, וזה לא הבייס שלו. ביקורת מימין הוא עוד לא שמע. אז צריך לפחות את זה, אתה יודע מה? נניח שאני טועה בכל מה שאני אומר, או נניח שביבי ילחץ ויחליט להוכיח שאני, או שהטענות האלה הם שקר מוחלט. הרווחנו. כולנו הרווחנו. אני מוכן להיות... מקסימום הוא ימנה את זיני. מקסימום הוא ימנה את זיני. מקסימום ינצח את המלחמה. מקסימום יתקוף באיראן. נגיד שהוא לא ימנה את זיני. וכל האנשים האלה, פתאום, אתה יודע, כל הביביסטים פתאום, שכל הזמן אומרים לנו שהוא מר ביטחון, הם יוכיחו שהם צדקו ואנחנו טעינו.
אנחנו נפתח ביחד, באמת, שמפניה, יש לי שמפניה מיוחדת, יש לי איזה יין פומפאו, שהוא הביא לנו, נפתח את זה ביחד. או שיחיל ריבונות על יהודה ושומרון. או שיפנה את ח'אן אל-אחמר. תשמע, בן אדם שקר לנו בפנים. הוא משקר לנו בפנים. אתה יודע, הוא מינה את וינטר, זה קטע הזיה. הוא לקח את וינטר, הוא אומר לו, תשמע, הוא לא אמר לו, הוא אמר לנו. הנה עוד ספין קלאסי מבית היוצר הזה. הוא אמר, בוא נעשה אותך ראש מנהלת ההגירה מרצון. חלום, כולם מבינים את זה, גם על זה יש, זה לא סתם, יש קונצנזוס ישראלי אדיר על הדבר הזה. נכון, 100% תמיכה. 100% זה די הרבה. קרא אליו קץ לוינטר, וינטר אומר לו, תשמע, כן, אני איתך, אבל אני רוצה, יש לי כמה דברים שאני רוצה. אז קץ אומר לו, בסדר גמור, קיבלת, נעביר החלטת ממשלה, זה יהיה מסודר. עשו הכל, והביאו מישהו אחר. אתה שואל אותי? לא יודע, לא מכיר את הפרטים, אבל אתה שואל אותי, הם פשוט הבינו שווינטר כמו זיני, זה אחד שאשכרה יעשה. והם אמרו לעצמם, רגע, הוא עוד עלול להגר. עכשיו, מה הבעיה בזה שהוא יאגר עזתים? מאוד פשוט. טראמפ יעבור מהעולם באיזשהו שלב. ביבי יישאר לתפיסתו, לנצח. והוא לא רוצה להיות פושע מלחמה. הוא לא רוצה שיגידו עליו, כל החבר'ה האלה מהעולם, שהוא לא רוצה לסכן את הפרס נובל. מה הוא שגירש את העזתים? זה לא יפה. עכשיו, זה, ואותו דבר צה"ל, צמרת צה"ל חוששת מאותו דבר. אנחנו לא נכבוש, איך אמר הרצי? אני לא מוכן לכבוש, אני לא מוכן להחזיק שטח, אני לא מוכן להגר תושבים, אני לא מוכן לעשות כלום. ובינתיים בחורי ישראל נופלים ודמם נשפך כמים, ואין מי שבוכה על אדם, אין מי שזועק את אדם, אדם לא זועק מהאדמה מספיק. בוא ניתן עוד פעמים שנתניהו, ככה להוכיח את הטענה, עוד פעמים שנתניהו ניסה במרכאות כפולות לשיטתך, למנות, והמינוי התבטל רגע לפני. זה לא רק מינויים. לא, כי יש מי שאומר שהוא מרוויח מפה משני הכיוונים. נכון. גם לימין הוא מראה, הנה אני חזק, לא חזק, הנה אני ימני, אני רצה למנות את זיני, רציתי למנות את גל הירש, רציתי למנות, לא יודע, סוכל, מה נעשה? אני התכוונתי לטוב, הם רצו רע. הוא נמצא בדואליות מדהימה שלא ראיתי אף פעם כדוגמתה. הוא נמצא מצד אחד במעמד, רק נתניהו יכול מול כל השמאל, ולכן אתם צריכים להצביע לו. אין אף אחד אחר, תסתכלו מסביב. את מי אתם רואים? בדיוק, את מי תביא? לא, אתם אומרים לי, אני בא מבקר את נתניהו. יש מישהו בקליבר שלו? דרך אגב, גם נתניהו לא היה בקליבר שלו. נכון, נתניהו היה סגן שר חוץ. זהו. ועוד לפני זה הוא היה שגריר סלבום. לא, הוא היה עובד בחנות רהיטים. לא, אני אומר, מה הוא היה מפקד צוות בסיירת מטכ"ל מצוין, באמת. לא, רגע. הוא היה אחלה שאתה לוחם. אומר, בוא, מישהו בקליבר שלו. גם נתניהו לא היה בקליבר שלו. והוא עשה מכון יונתן על שמו. הוא עלה לגדולה ואני מברך אותו על זה. אבל כשאתה מדבר על מישהו בקליבר שלו, אף אחד, יש מאות פוליטיקאים בקליבר של נתניהו ב-96. קודם כל כן. אין אף אחד עם 20 שנות ניסיון כראש ממשלה. נכון. אין גם אף אחד שיש לו בוטים, איך זה נקרא, בכל מקום, ומרשת לנו את כל מה שאנחנו חושבים, בכל קבוצה שאתה רק פותח ואומר משהו, מיד קופצים עליך אנשים, אלומי שם, ופתאום הם אומרים לך, תשמע, אתה שמאל קיצוני. אין אחד כזה. עכשיו, או בוגד, או אני לא יודע מה, אבל אני שנייה רגע חוזר אחורה, לפני איזה עוד מינויים נתניהו ניסה כל לעשות? ההתנהלות שלו היא בין זה, רק אני יכול, ומצד שני, האמירה הזאת, שהיא אמירה מדהימה, ומדהים שאנשים מוכנים לקבל את זה, תקשיב, זה עולם שלם של תירוץ, זה תעשיית תירוצים מדהימה, אני לא יכול, אי אפשר, אין מה לעשות. עכשיו, עזוב רגע רק מינויים, מינויים זה חלק אחד מתוך שיטה שלמה. תראה, אני מסתכל, אתה יודע בכלל איך הגעתי לזה? אנשים שואלים אותי, מה יש לך נגד נתניהו? בכלל אין לי כלום נגדו. אתה יודע איך הגעתי לזה? הגעתי לזה כי אני חוקר כל נקרא לזה תקופת הבגרות שלי, ב10 שנים ומשהו האחרונות, ביטחון לאומי. בקהלת, במשגב, לפני זה, בצבא, בכל מיני מקומות, זה מה שאני חוקר. ואני מסתכל בכלל במבט צבאי, זה מה שמעניין אותי, אני לא מבין דברים אחרים, כלכלה, משפטים, תשאל אותי, לא יודע. אני מסתכל צבאית, מה קרה לצה"ל, איך הוא קוצץ לאורך שנים, הכל קרה בתקופה של נתניהו. מי קיצץ? לכאורה, גנץ, אייזנקוט. לא לכאורה, תמיד יש אנשים, תמיד יש רמטכ"ל. לא, רגע, אבל מי מינה את גנץ? נתניהו. מי מינה את אייזנקוט? נתניהו. מי מינה את... לא רק זה, בריק סיפר לי. לפי דעתי מופז, גם מינוי של נתניהו, היה עוד כמה מינוי. הוא ראש ממשלה, מה, כל הזמן הוא היה בחופשה בבורה בורה. בריק סיפר לי שהוא בא עם כל החומר הזה על ההזנחה, הרי אנחנו עבדנו עם בריק בקהלת, עבדנו איתו, וחשבנו שמה שהוא עושה מאוד מאוד חשוב, לפני המלחמה הוא היה נכס אדיר, הוא סיפר לי שהוא הגיע עם כל הניירת, עם כל העבודה שלו, הוא לקח על עצמו את הג'וב, הרי הנציב. היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למינויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט, ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו.
אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס, כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס כאן למטה ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם.